פרשת העקדה, הקדוש ברוך הוא מבטיח לאברהם הבטחה, וגם נשבע לו עליה, כי ברך, שהקדוש הוא יברך את זרעו, וירש זרעו את שער אויביו, הבטחות מאוד עוצמתיות, שאנחנו ברוך השם זוכים לראות אותן בימינו. מיד אחר כך, התורה מספרת, שהנה נאמר לאברהם, שילדה כלתו, את עוץ בכורו ואת בוז אחיו ואת כמואל אבי ארם, 8 ילדים, והפילגש שלו ילדה לו עוד 4 ילדים. את מי זה מעניין? אז רש"י במקום אומר שזה מקביל למה שעתיד להיות אצל יעקב. 12 ילדים, 4 מהפילגשים ו8 מהנשים. ואור החיים הקדוש מסביר ואומר, שכאשר פרי יוצא לעולם, יחד איתו וקודם לא יוצאת הקליפה. ולכן אתה רואה כל פעם כשאברהם מתחיל מהלך, אז יש קשיים בהתחלה. אומר, והקליפה היא בגודל הפרי, בדיוק. כמו של יעקב יש 8 בנים ו4 מהפילגשים, 12, גם פה יש 12, גם לישמעאל אחר כך יש 12. וככה זה כל החיים כולם. אם אתה רואה דבר מתפתח, תבין שבהתחלה כנגדו, בכמותו, תבוא הקליפה המתנגדת, אבל בסוף יצא הפרי. יהי רצון במהרה בימינו אמן.